מרגישים עוד כמה אש את עושה, רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה, עוברת למצב טיסה בקטע כניסה, וכל המערכת רגע לפני קריסה. כמה מרגישים עוד כמה אש את עושה, רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה, עוברת למצב טיסה בקטע כניסה, וכל המערכת רגע לפני קריסה. כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה, כמה כמה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה, כמה אותם כמו נוצה, אותם כמו נוצה. השים כבר אש! הגיע הזמן באמת שנראה את הידיים של רוחם למעלה! שגרם לי לחזור, איך קוראים למה שלך אבוי בעיניים. אז רגע לפני ששוב מדליקים את האור בריקוד האחרון, אלווה אותך לאן שתרצי, יחזיקי בינמרי. אם אתה עשי, יכול להיות שפה, יכול להיות קמתי, נדמה לי חלמתי שרופך אדמה לי. לא יעזור רק המול, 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 לא יעזור רק המול. כמו לא יעזור לכם מהביט הזה, תחזיקו את הראש חזק ותרימו את הידיים ל...